אני פה בגלל אשתי! ברוכים הבאים למתחם וייפאוט. היום אתם תראו 16 אנשים מפורסמים שהולכים לנסות לעבור את מסלול המכשולים הגדול ביותר בעולם, ניסיון לזכות ב-50,000 שקל. בדרך הם ייפגשו עם מכשולים מפתיעים, יקבלו מכות מרהיבות, ייפלו נפילות מכאיבות, ויגלו שבווייפאוט אין הנחת סלב. אני לא מאמינה שאני עושה את זה! והכל כדי להגיע לזירת הווייפאוט האימתנית. בין האנשים שהסכימו לוותר על הכבוד נמצאים מייקל לואיס. קדימה! יובל המבולבל. הזמר רון שובל. אין משהו פה, תקוף אותי! וגם מרחב מואר. מייקל, תעשה לי ילד! נדב אבקסיס. וניר לוי, שחשב שהוא מגיע לירח דבש עם אשתו, אבל גילה שהחיים קצת יותר מסובכים. ברוכים הבאים לווייפאוט, התוכנית שבה גם אם אתה סלב, לא נשמור לך על הכבוד. ערב טוב, ברוכים הבאים לווייפאוט, מה העניינים כיסוס? הכל בסדר, ברמן, הערב יש לנו את התוכנית שחיכיתי לה כל העונה. ספיישל הסלבס של וייפאוט. נכון מאוד, וכדי שלא היו פאשלות, אני אישית הלכתי וסגרתי את כל הסלבס שאתם תראו כאן הערב. באמת? כן אחי, בתור סלב היה לי מאוד חשוב לסגור את כל הסלבים לערב. אבל אתה לא סלב, כאילו, תכלס, הדבר הכי קרוב לחתימה שנתת למישהו זה, אתה יודע, חתימה על האישור לטיול השנתי של הילד. והיא שווה המון. טוב, אז הולך להיות לנו ערב מעניין. בואו נראה מה מחכה לסלבס שברמן סגר לנו בשלב המוקדמות. המפורסמים שלנו יתחילו כרגיל ברמפת ההזנקה שתוביל אותם אל מסלול הממטרות. יש ממטרות שמתיזות מים, שלנו מתיזות מתמודדים. מיד אחרי הממטרות, הכוכבים שלנו יאלצו להתמודד עם מציאות חדשה, פיצוצים בפיצוצייה. מהפיצוצייה הם יעפילו אל הבומבילות, 4 כדורים גדולים ואדומים שלא מתרגשים מאנשים מפורסמים. אבל לא לשכוח, מי שמהסס מקבל דרבון מהפטיש. ולסיום שלב המוקדמות, הטרפז הבוגדני והנדנדה הגדולה שיובילו את המתחרים אל נקודת הסיום. יאללה ברמן, בוא נראה מי הסלב הראשון שסגרת לנו לערב. יפה. אז המתמודד הראשון שלנו לערב הוא לא אחר ממייקל לואיס, האיש והקוביות. ברמן, לא רע בכלל. נכון? מרחב! קודם כל טבעת, אחר כך, דבר על ילדים. ברמן, אני שמעתי, נכון? אתה שמעת את מה שאתה חושב ששמעת. מי זה לעזאזל מרחב? זה המתאגרף הישראלי מרחב מואר, גם הוא יהיה כאן הערב. אין לי מושג מי זה. וככה? נו, ברור, זה מרחב מואר, הוא זכה ב6 אליפויות קיקבוקס בין השנים 95 ל-2001, ובאליפות ישראל באגרוף מקצועני, זה היה בשנת 2004. רק ככה אתה מזהה אותם? רק ככה. דנה, מה שלום מייקל לואיס? טוב, עכשיו הוא פחות נראה כמו האיש עם הקוביות, יותר כמו איש עם בעיות מוטוריות קלות. הגעת לווייפאוט. אתה יודע מה זה אומר בכלל? אני הולך או ליפול ולהתרסק, דבר ראשון, או שאני הולך לעשות את זה כמו גבר ולעבור הכל, או שאני אצטרך את זה פשוט בסוף. די, אני לא יכול יותר. חבל שאתה לא הולך לעשות את זה בלי חולצה פשוט. ומייקל לואיס יוצא לדרך אל עבר הממטרות. תראה איך הוא מדלג עליהם בקלילות. רואים שהוא זכה ברוקדים עם כוכבים. מה בדיוק הוא זכה שם? וחודשיים להיות עם אנה אהרונוב, אם אתה מבין מה אני מתכוון. צמוד. ואתה זכית בעוד לילה על הספה בסלון, אם אתה מבין למה אני מתכוון. צמוד. אתה ידעת שמייקל לואיס הולך להשתתף בהישרדות סלבס? ברמן, כבר כמה שנים טובות שמייקל משתתף בהישרדות סלבס. וככה ברמן מייצרים שוקולד מייקל לואיס, שוקולד קוביות עם 0% שומן. יאללה, כיסוס, אנחנו הולכים לראות את הסלב הראשון שמתרסק בבומבילות. אתה נרגש? ברור. 1, 2, ושם. מייקל לואיס נוחת על הבומבילות, מגלה שזה לא אנה, ומחליט לרדת. ומייקל כבר על הטרפז, קופץ בזריזות אל הנדנדה ואל נקודת הסיום. ומייקל לואיס מסיים את המסלול בזמן של 2 דקות ו13 שניות, שזה אחד הזמנים הכי נמוכים שהיו לנו אי פעם במוקדמות של וייפאוט. כן, מצד שני זה זמן גבוה בהרבה מהזמן שמייקל השקיע בשיעורי המשחק שלו. מישהו פה הגיע ממורמר, אני רואה, אה? מה לעשות, ברמן? מי שלא חוטף במסלול המוקדמות, חוטף ממני. בוא נשמע מה יש למייקל להגיד לדנה. החולצה קצת מלוכלכת, אולי תוריד אותה. לא, אני כבר שמן, די. תוריד רגע את החולצה. סוף סוף דנה עושה את העבודה שלה כמו שצריך. אביה, זה היה בשבילך, באמת, אני ניסיתי, הוא לא... אני בכלל לא אוהבת ריבועים. אני נגיד יותר אוהבת את סגנון טל ברמן, נגיד. סגנון טל ברמן, מה את אומרת? ברמן, אולי תסביר לכולנו מה זה סגנון טל ברמן? תראה, מייקל לואיס הוא גבוה, שרירי וחטוב. כן. אני סגנון טל ברמן. הבנתי אותך. בהצלחה עם הסגנון הזה. תודה. עכשיו, מי הסלבס הבאים שהכנת לנו? עוד מעט אנחנו נראה כאן את יובל המבולבל.
ואת גיסנו נירו לוי יחד עם אשתו, אבל עכשיו קבלו את הסטנדאפיסט נדב אבוקסיס. למה באת באמת? תספר לי. תראה, אני באתי בגלל שאני הייתי באח הגדול. אני לא יודעת, אני אמרתי גם, אם אני מוכרת על החומוס, על הדרך, מה אכפת לי? אני בסדר, ויהיה מה אכפת לי? את מי הוא מחכה? את פוטנה ג'אבר, גם אותה אנחנו נפגוש פה עוד מעט. אל תאיים. אתה מפחד? כן. ממה אתה מפחד? יאללה, חצור, יאללה! יאללה, חצור יאללה, ונדב אבוקסיס יוצא לדרך. את נדב אפשר לראות בעונה הנוכחית של צחוק מעבודה. בקהל? לא, הוא משתתף בה, וגם בתוכנית המעולה בובה של לילה. ולזה אני קורא בובה של נפילה. זה חבל שאתה לא משתתף בצחוק מהעבודה, ברמן. מדהים, נכון? בטח. הנה נדב מגיע לפיצוצייה. נכון, לא צריכה להיות לו בעיה, כל קומיקאי צריך לדעת איך להתחמק ממכות. יפה. תגידי, איך הוא לא ראה את הפאנץ' הזה מגיע? אוקיי, סוס, אולי גם אתה תשתתף בצחוק מעבודה. אולי באמת, ברמן. טוב, בינתיים המסלול של נדב די מצחיק. בוא נראה איך הוא מצחיק אותנו בבומבילות. לא הבנתי, מה הוא כל כך מצחיק? מה לא הבנת? הוא עשה עכשיו חיקוי של סלב שמתחרט שמגיע לווייפאוט. מצחיק. אפשר לעבור למתמודד הבא? אפשר. קבלו את קרין ונירו לוי. תגידי, איך נתת לו לגרור אותך לפה? אני גררתי אותו לפה ואני מצטערת על הרגע שעשיתי את זה. לא, הילד שלי מאוד אוהב את התוכנית הזאת, הוא אמר לי, אבא, תלכו, נצחק עליך קצת. אמרתי, יאללה, בן, נעשה את זה. טוב, נירו נשמע פחות כמו חפר ויותר כמו איצקו ברעיון הזה. מה זאת אומרת? כאילו, פחות הרווק העולל ויותר הבעל הסמרטוט. כאילו, פחות אני ויותר אתה. כן? תכלס. ונירו כמו ג'נטלמן אמיתי שולח קודם כל את אשתו קרין למסלול. טוב, בתור דוגמנית, קרין אמורה לדעת איך לצעוד על מסלול. חכי. כן, תקשיב ברקע, אפשר לשמוע את נירו מתדרך אותה. רוצי! קרין מקשיבה לו אאוץ'. נראה לי הרגע היא סיימה את קריירת הדוגמנות שלה. ממש. לנצח. וזה כל כך חבל, כי כמעט הצליחה לעבור את זה עם ספר על הראש. עוד לא הגיע לבוד. תכף היא מגיעה, נירו, תכף. צופי ערוץ 10 אולי זוכרים את קרין מהתוכנית הדוגמניות. ועובדי המוסכים שבין צופינו זוכרים את קרין מגיליון בגדי הים של בלייזר? כן, גם מגישי התוכניות בערוץ 10 זוכרים אותם מאותו גיליון בגדי ים. תראה איך נירו מבסוט. כן, השאלה אם הוא יהיה מבסוט גם אחרי שקרין תחטוף בבומבילות. הנה הפטיש משתחרר וואו! תשמע, לפי דעתי קרין צריכה לשקול הסבה מקצועית מדוגמנית למתעמלת קרקע. תראה איזה פליק-פלק היא דווקא פה. לא נורא, פרח, לא נורא! וקרין מסיים את המסלול בזמן של 5 דקות ו49 שניות, וגם היא לוקחת מועמדות לפרס בומבילת הזהב. אבל עכשיו הגענו לדבר האמיתי, קבלו את נירו לוי. מה זאת הריצה האיטית הזאת? מה קרה לך, ברמן? זו הריצה הכי ארוכה שהאיש דפק בחיים שלו. וזאת הנפילה הכי מביכה שהוא דפק בחיים שלו. כן, וזה רק בתחילת המסלול. איך כל מניית הרווק המשהו שלו הזאת אשכרה צונחת. לגמרי. כן, גם הבגד ים הוואי הזה מ-87 לא בדיוק מוסיף לו לגבריות. בוא נראה אם נירו יצליח להציל קצת מהכבוד שלו בממטרה השנייה. בוא'נה, אחרי הנפילה הזאת, לנירו יש פחות סיכוי לשחק רווק תל אביבי, יותר סיכוי לשחק בסטיבן הוקינג, המחזמר. תראה, כשהוא יוצא מהמים הוא ממש דומה לה. עם השיער. והנה נירו מגיע לפיצוצייה. תיזהר מהבוקסים! מזל שקרין הזהירה אותו. אפילו אני לא ראיתי שבפיצוצייה יש בוקסים. בינתיים קרין לוקחת את בעלה במוקדמות, בהליכה. אולי הבומבילות ישנו את המצב, מה אתה אומר? אוי, נו באמת. בוא'נה, אפילו קרין הצליחה להוציא פה לפחות מועמדות לפרס בומבילת הזהב. נראה לי שהפרס הכי טוב שנירו יכול לקבל זה שלא נשדר את כל מה שקרה לו פה. והנה נירו מגיע לתחנה האחרונה, בואו נשמע איך קרין מנסה לעזור לו. חיים, תוציא תנור ותחזיק את זה ביד השנייה! חיים, תוציא תנור ותחזיק את זה ביד השנייה! אתה בטוח שהיא מדריכה אותו לעבור את הטרפז? עכשיו! והנפילה הזאת מחסלת סופית את מניית הרווק של נירו לוי. ונירו מצליח ב5 דקות ו51 שניות לחסל את המוניטין שהוא בנה ב-20 שנה האחרונות. לגמרי. בוא נשמע מה יש להם להגיד לדנה. איך היה? קשה. אחרי ההופעה שלכם פה, שתדעו, אין ספק, אתם הפאוור קאפל החדש של ישראל.
נו באמת, דנה, את חושבת שהם גם יודעים מה זה פאוור קאפל? למה אתה מדביק להם סתם סטיגמות? עזוב אותך, איזה סטיגמות. אתם בטח חושבים שפאוור קאפל זה סוג של שואב אבק. אם אנחנו נייצג את הפאוור קאפל, אין יותר פאוור קאפל לא בישראל ולא באינדונזיה. תקשיב יותר לכיסוס, ברמן, אני הרי קולט את הסלבס האלה בשנייה. לגמרי, אתה צודק. טוב, אנחנו ממשיכים לידוענית הבאה שלנו. אני משחקת אותה אמיצה, אבל אני עושה פיפי. קבלו את הראפרית שורטי. מה הבאת לי את זאת עכשיו? מה הבעיה שלך עם שורטי? תראה, בשביל לקדם את האלבום הראשון שלה היא יצאה מהארון. בשביל לקדם את השני היא החצנה את הדקירה שהיא חטפה בבטן. מה היא רוצה לקדם עכשיו? אולי היא באה לקדם את הסימן הכחול שישאר לה על הגב. תראה מה זה, איך היא עוברת את הפיצוצייה בלי בעיה. בטח, ברמן, מה זה אגרופים כשאת מאומנת בלהתחמק מסכינים? תשמע, אני מרגיש קצת לא בנוח עם כל הבדיחות האלה על הדקירה שלי. זה לא בנוח, ברמן, אני מוכן להתערב איתך שתכף היא מתחילה לדבר על זה. עברתי כבר גברים השנה, אז ברור, מה זה קצת אגרופים? עברתי כבר גברים השנה, אז ברור, מה זה קצת אגרופים? עברתי כבר גברים השנה, אז ברור, מה זה קצת אגרופים? מה את אומרת? ואני עוד מנסה להגן עלייך. מה זה, לאן היא נעלמה? שורטי שלנו היא לא רק מכונת יחסי ציבור, היא גם קוסמת מתחילה. קבל איך היא נעלמת בבומבילות. ביוש, תשארי שם. ועכשיו קבלו את כוכבת האח הגדול 2, פוטנה ג'אבר. אתם יודעים מה? לא משנה! בואנה, זו הייתה קריאת הקרב הכי לא כריזמטית העונה. מה את עושה פה? אין לי מושג, נשבעת לך שאין לי מושג, לא יודעת. תקשיבי, אני מה זה שברירית, אני ופלה. למה היא התכוונה שהיא אמרה שהיא שברירית כמו ופלה? וואו. נראה לי שלזה. אני חושב שזה יותר בקלאווה מבפלה, נכון? עם כל השערות. והנה פוטנה מגיעה לפיצוצייה. אתה ידעת שלפוטנה יש תוכנית בישול בערוץ החיים הטובים? וואו. בטוח שלא בערוץ החיים בבוץ? כמו בריחה של חומוס. טוב, אני יודע איפה אני לא אוכל מחר בצהריים. והנה פוטנה, מוצאת זמן להתפלל לפני הבומבילות. אך רבה. אך יום, אני לא מאמינה שאני עושה את זה, לאן זה? היא תצטרך את התפילות האלה כדי לעבור את הבומבילות בשלום. אך יום, דרורים! בבוטה לעקוב! טוב, תשמע, זאת לא הנפילה הכי מצחיקה שראינו כאן, אבל זה בטח הנפילה הכי קולנית שראינו כאן. בבוטה לעקוב! אנשים אותי, לא יודעת מה אני עושה פה בכלל. זה לא מפחיד, אני לא רוצה לעשות את זה. יומה, איזה פחד! יו, כמה היא בוכה, הפוטנה הזאת. יאללה, תקפצי לנדנדה, תגמרי את המסלול כבר. על זה נאמר, אינשאללה. ופוטנה מגיעה לנקודת הסיום בזמן של 7 דקות או 18 שניות. לפי איך שהיא נראית, יש לי תחושה שהיא מקווה שהזמן הזה לא יספיק לה כדי לעלות לרבע גמר. ואנחנו ממשיכים אל הסלב הבא שלנו. ברק, זה בשבילך! וזהו התסריטאי דרור נובלמן. עצור, מי זה? זה דרור נובלמן, הוא כתב את האלופה, הוא כתב את חסם בדור 3. אז מה אם הוא כתב את זה, ברמן? אנחנו בספיישל סלבס, אוקיי? צריכים להיות פה אנשים שאפילו מסעודה משדרות מכירה. תאמין לי שמסעודה בשדרות מכירה אותו, ואתה מוזמן אפילו לבדוק בעצמך. מה זה, מי אתה? אני מסעודה משדרות. וואי, אני תמיד הייתי בטוח שזו בחורה. תגיד לי, מי זה האיש הזה? זה התסריטאי דרור נובלמן, שכתב את האלופה וחסם בה. והנה התסריטאי דרור נובלמן נכנס לפיצוצייה, אולי הוא יקבל פה השראה לסדרה הבאה שלו. אני לא יודע אם הוא קיבל השראה, קיבל יופי של אגרוף, אבל... נובלמן מוכר גם לחלק מהצופים בתור המנחה של סיימון. זו תוכנית שבה אנשים היו צריכים לעשות כל מיני דברים מביכים בתל אביב. והנה עכשיו הוא עושה דברים מביכים בבואנוס איירס. ועל הנפילה המרשימה הזאת, דרור לא זוכה במועמדות לפרס האקדמיה, אבל הוא כן זוכה במועמדות לפרס בומבילת הזהב, שיכולה להביא לו 5,000 שקלים מתנת פנטה. ברמן, איך אני שונא תסריטאים שדוחפים את עצמם על חשבון השחקנים? ממש ככה. זה כל כך עלוב. לא, זה צריך להיות עלוב, להבין שזה עלוב. כן, אתם נורא מדקלמים את זה, אתם לא טובים, אתם לא עושים את זה טוב. תגידו לי, מי הוציא את
שניכם מהחדר, יאללה, תעוף לכו החוצה. לרוב כבר. שקט כבר. אלה התסריטאים שלנו, אם לא הבנתם את הבדיחה. חצופים. יאללה, ברמן, אחרי התסריטאי של חסמבט, מי הבאת עכשיו? את הנוער מים של נשות הטייסים? ממש ממש לא. גבירותיי ורבותיי, ילדים וילדות, קבלו את יובל המבולבל. או, סוף סוף מישהו שאני הולך ממש ליהנות מהנפילות שלו. ברמן, למה אתה נראה לי מוטרד, ברמן? תשמע, מצד אחד אני עכשיו מלך בעיני הילדים שלי שהבאתי את יובל לפה. מצד שני, אם יקרה לו משהו, הלך עליי בבית. תזכיר לי לקנות לך את הספר טייגר מאם. זה בדיוק בא לך טוב. דנה'לה, תנסי להרגיע פה את ברמן שלנו ואת כל הילדים בבית. יובל, מה יש לך להגיד לכל הילדים שיושבים עכשיו בבית, כוססים ציפורניים מול הטלוויזיה? לא, שלא ייפול, שלא יקרה, מה תעשה? ילדים, לא לדאוג, יובל המבולבל נופל וקם, ואיך אני אומר, תן חיוך והמצב יהיה הפוך, והכי חשוב, לא לנסות את זה בבית, גם אתם לא יכולים, אין לכם את כל הדברים האלה בבית. איזה משפט מקסים, תן חיוך והכל יהיה הפוך. נרגעת, ברמן? כן. כן, ברמן? כן. אתה מוכן לראות עכשיו את יובל המבולבל מתרסק בווייפ-אוט? כן. אני לא שמעתי. כן. מי לא אכל ארוחת ערב, ברמן? אתה מוכן? כן. יפה מאוד. יאללה, דנה'לה, תזניקי אותו. ועכשיו, ילדים, קבלו את הקלטת החדשה של יובל המבולבל, יובל בווייפ-אוט. תראו, ילדים, איך יובל רץ מהר וקופץ מעל הממטרה. איך אתה עושה את זה גרוע, קיסו? זה צריך להיות בחרוזים, זה כל העניין. תראו, ילדים, איך את הממטרות יובל עובר בלי בעיות בכלל. הבנתי, ברמן. אז הנה, גם אני יכול לנסות. באמת אתה רוצה לנסות? את זה אני חייב לראות. הנה יובל נכנס לפיצוצייה וחוטף אגרוף. תודה לאל שאין לי ילדים, ואני לא צריך לשמוע אותו בלי סוף. לא יפה, למה אתה ככה? תן חיוך והכל יהיה הפוך. עכשיו תצעק איתי. שקשוקה! שקשוקה! מטבוחה! מטבוחה! בומבילה! בלון גדול. בלון בלון אדום. בלון לבן. בלון גדול. עכשיו ילדים, בואו נראה אם יובל יעז לקפוץ אל הנדנדה בעזרת הטרפז. אוי, ילדים, להגיע לנדנדה יובל נכשל, ומהטרפז לבריכה נפל. יפה. נכון? הנה רגע, יש לי עוד. תכף יובל יתרחן לדנה, אבל קודם קבלו אותו צורח. יפה, קיסוס, אתה רואה? בסוף נכנסת לזה. לגמרי, ברמן, אני אפילו מוציא עכשיו קלטת ילדים משלי. קבל את אביעד המכובד, זו קלטת סטיילינג לילדים. די, תביא. קח לבנות שלי. יש עוד קלטות בדרך? כן, יש את אביעד המצויד, אבל זה כבר פונה לקהל אחר. טוב, בוא נעבור לדנה שנמצאת עם יובל המבולבל. אתה מרגיש שנתת דוגמה טובה פה לילדים בבית? ואני מאמין בעצמי, כי אני זה אני. ועכשיו קבלו את הילי אלון. עצור. מה עכשיו, קיסוס? מי זאת? אם אתה עושה צחוק, זאת הילי אלון, היא שיחקה בשמינייה. אתה רוצה שנשאל שוב את מסעודה? מסעודה! כן. מי זאת? זאת הילי אלון, כוכבת השמינייה. בבקשה. תודה. אפשר להמשיך? והנה הילי מגיעה לפיצוצייה, וואו, קולטת היא חוטפת. כן, ממש שחקנית טוטלית. ממש נכנסה לדמות של $1 מיליון בייבי. כמה גופים היא חטפה? אפשר רגע להריץ את זה שוב? יואו. עכשיו אני רוצה לראות לאיזו דמות הילי תיכנס בבומבילה. כן, אני דווקא מעדיף לראות את הפטיש נכנס בהילי. וואו. אתה יודע שהסוכן של הילי אמר לה שווייבאוט זה אחלה קרש קפיצה, הוא לא התכוון לזה. לא. ועל הנפילה המדהימה הזאת, גם הילי אלון זוכה במועמדות לפרס בומבילת הזהב. זה ציפור! זה הטייס! זאת אני! ואני הולכת לתת לכם בראש! ועכשיו, קבלו את קים בוסי. לא, אל תגיד לי שאתה לא מכיר את קים בוסי. מסעודה? זו קים בוסי, הבת של הסופר דודו בוסי. אבא! וקים שולחת נשיקה לאבא שלה. תגיד, אתה חושב שהוא רואה את זה עכשיו? ברמן, יום שישי בערב, במצב השכרות שדודו בוסי נמצא בו עכשיו, הוא חושב שהתוכנית משודרת בתלת מימד. נתנה בוס על הכדור הפעם, לא לאבא. הופה, דנה'לה, זה משחקי מילים. אולי גם את צחקי אותה, דודו בוסי, תתחיל להוציא לנו איזה ספר. דווקא נראה לי שיש יותר סיכוי שנראה אותה במחוברות 3. אל תיתן להם רעיונות, פליז. ועכשיו כל מה שקימי צריכה לעשות זה לתת לנו פה נפילה טובה שתצדיק את כרטיס הטיסה שמימנו לה.
וואו. יפה, יפה. זה בדיוק מה שהיא עושה, ילדה ממושמעת. ועכשיו קבלו את מושיק גלאמין. חסר לכם שאחרי זה אני לא מקבל קמפיין לממדיון, או לימית 2000, או לבריכת רזיאל בהרצליה. משהו. בשביל וייפ-אאוט צריך לא רק שרירים, גם סטייל. לך תוכיח להם את זה. טוב! זה היה מהיר וכואב. יואו, נראה לי שהכתף שלו יצא מהמקום. למה אתה אומר את זה? אוי! אאו! והנפילה הזאת משיגה למושיק מועמדות לפרס בומבילת הזהב, בה הוא יכול לזכות ב5,000 שקלים. נראה לי שבמקרה של מושיק הוא פחות זקוק לבומבילת הזהב ויותר לפרוטזה מטיטניום. יד חדשה, דחוף. 9 ידוענים כבר חטפו את מה שמגיע להם, עוד 7 לפנינו, ואנחנו ממשיכים לידוען הבא. קבלו את שופט רוקדים עם כוכבים, הקוריאוגרף, קלוד דדיה. נו, אז מה אתה אומר? קלוד יעשה לנו זקפה ריקודית במסלול? אני לא אענה על זה, בינתיים קלוד פותח בצעדי צ'ה-צ'ה-צ'ה. וואו. קלוד מתאושש, מנסה לעבור את הממטרה השנייה. זה היה מרשים, מה הוא ניסה לעשות בדיוק? נראה לי שניסה להראות לנו את היכולות שלו על סקטבורד. זה קלוד דדיה מגיע לפיצוצייה. כיסוס, אתה חושב שהוא יעבור את זה? מה נראה לך, ברמן? הבן אדם גדל כרקדן בלוד. תראה מה זה, הוא אשכרה נהנה מזה. זה נכון, ברמן, מכות זה כמו רגל קרושה. אם אוכלים את זה הרבה, בסוף מתרגלים. והוא עובר את זה. בוא'נה, אתה קולט איך כל הסלבס שלנו טובים בלהתחמק מאגרופים? אבל אף אחד מהם לא הצליח להתחמק מנפילה בבומבילות. מי צריך את נטלי פורטמן כשיש לנו את קלוד דדיה? ברבור הרבה יותר שחור ממנה. וקלוד מסיים את המסלול בזמן לא רע של 4 דקות ו17 שניות. אתה חושב שקלוד סבל? אין לי מושג. דנה, תבדקי מה שלום הברבור השחור שלנו? בתור שופט, איך היית מדרג את הריקוד שראיתי כאן עכשיו? וואו. נתפסתי שריר העכוז. ואנחנו ממשיכים לידוענית הבאה שלנו. קבלו את מירב פלדמן. עצור. הפעם קטונתי. מסעודה? כן. תגידי, מי זאת? זאת כוכבת הילדים, מירב פלדמן. תודה. וכוכבת הילדים מירב פלדמן מתקדמת אל עבר הבומבילות. ביצים גדולות זה אחי. שובבה, ילדה. בוקית! כוכבת הילדים, מירב פלדמן, עפה מהבומבילות. איך עשינו את הדבר הזה? כמה פעמים אמרת את המשפט הזה, ברמן? כמה פעמים אמרו עליך את המשפט הזה, כיסוס. טוב. וואו. וגם זה כאב. אלי, מירב גילתה עכשיו שלבלונדיניות גם כואב יותר. וזהו השחקן המוכשר מרטין אומנסקי, המוכר לצופי הוט מהסדרות חסם בדור 3 והאלופה. ויס? בתור מתמודד עם ראש בגודל של בומבילה. ומרטין ראש בומבילה מתקרב אל הבומבילות ו... קבלו את הטריילר החדש לסרטון של מרטין, בומבילה מן! והנפילה הזאת של מרטין מזכה גם אותו במועמדות לפרס בומבילת הזהב. רגע, על הגרפיקות אני לא מקבל מועמדות? לא, ברמן. מי הסלב הבא שסגרת לנו? קבל את המתאגרף מרחב מוהר! מייקל, תעשה לי ילד! תגיד לי, מה בדיוק קורה שם בין מייקל לואיס למרחב? מרחב! קודם כל טבעת, אחר כך, דבר על ילדים. אני ממש לא יודע, כמו שכבר אמרנו לא פעם, מה שקורה בווייפ-אאוט נשאר בווייפ-אאוט. לא, ברמן, מה שקורה בווייפ-אאוט חייב לעלות לפייסבוק. תשמע, בזמן שאנחנו מתקשקשים פה, לא שמנו לב באיזה מהירות מרחב עבר את הממטרות. עזוב את זה, ברמן, עכשיו הגיע הקרב האמיתי. מרחב נגד הפיצוצייה. יאללה, מי לוקח? אני אומר מרחב. אין מצב, אחי, אני עם הפיצוצייה. טוב. אני בהלם מדנה, ראית איזה פה היא פתחה? עכשיו נשאר רק לגלות איך לסתום לה אותו. יפה, כיסו, די, אוהבים אותך, דנה, אוהבים אותך. עכשיו למרחב יש הזדמנות אחרונה להציל את הכבוד בבומבילות. ו... אוי ואבוי.
טוב, הנפילה הזאת ממש לא הצילה לו את הכבוד. ממש לא. ומרחב מסיים את המסלול בזמן מכובד של 2 דקות ו-22 שניות, אבל הדרך הייתה קצת פחות מכובדת. כן, גם הוא ונירו יצטרכו לעבוד מאוד קשה כדי להחזיר לעצמם את הגבריות שאיבדו פה במסלול. אבל אנחנו הגענו לידוען האחרון שלנו לערב. כיסוס, קבל את הזמר האהוב עליך. רובי וויליאמס? לא, רון שובל. עם ישראל חי! באמת, ברמן, אני הופתעתי שלא היה לנו עד עכשיו זמר מזרחי בספיישל סלבס. כן, איך אתה מעריך את הסיכויים שלו להגיע לגמר? אני חושב שיש לו יותר סיכויים להצליח להיכנס לפלייליסט של גלגלצ. מרשימכם, על אבוק. למה הוא מקלל? מוכן לעבור את זה. נראה לי יש לו פלשבקים מההופעה האחרונה במג'יק 1. מרשימכם, על אבוק. והנה רוד מנסה לעבור את הממטרות שוב. עכשיו אני מבין על מה נכתב השיר. טוב, עד עכשיו יש לו את אחד המסלולים הכי מצחיקים שראינו כאן. לגמרי, בוא נראה אם הוא יצליח לעבור את הפיצוצייה. לא. איזה מסכן. מה קרה לך? הוא רגע הגשים חלום, לקבל תוכנית באולפן השקוף של 24 מבואנוס איירס. איני יכול יותר לסבול. הוא באמת צריך לקבל תוכנית. לא חבל על הנעל. 700 שקל שילמתי, איפה אני הולך? בואו נראה מה הוא מכין לנו בבומבילות. לא, מעלית הזאת. לא. טוב, רשמית אפשר להגיד שהתימנים הכי מצחיקים בווייפאוט. לגמרי, אני בעד שיעבירו את התימניאטה לבומבילות. יקראו לזה התימני בומביליאדה. מה אני עושה פה? זה גם אנחנו שואלים. אין מעלית פה משהו? זה יעלה לכם ביוקר. טוב, תשמע, אנחנו חייבים אותו בכל ספיישל סלבס שנעשה אי פעם. יאללה רון, תן לנו משהו לסיום. הצלעות. הצלעות. אין חלק בגוף שלו שבוק. נפילה כזאת עוד לא ראינו בתוכנית. לגמרי, ורון שובל מגיע לנקודת הסיום מזמן של 9 דקות ו-42 שניות, ואני מאוד מקווה שהוא ימשיך איתנו לרבע הגמר. אז שלב המוקדמות שלנו מאחורינו, ולשלב הבא מעפילים קרין ונירו לוי, יובל המבולבל, קלוד דדיה, מייקל לואיס ומרב פלדמן. מה שאומר שנפרדנו מרון שובל. מרשימכם, על אבוק. ופוטנה ג'אבר. הרבה. אין ספק שאנחנו מאוד נתגעגע לצרחות ולנפילות שלהם, אבל אני בטוח שרבע הגמר ידאג להשלים לנו את החסר, כי עכשיו הסלב שלנו הולכים להתמודד עם הפורפרה. הטיפוס אל חצי הגמר עובר דרך הפורפרה. 12 מתמודדים שלנו יעמדו על 12 מקפצות בגובה 3 מטרים מעל המים. מהמקפצה הם יצטרכו לקפוץ על הפורפרה ולהגיע אל המרכז שלה בלי שהזרוע המסתובבת פוגעת בהם. 6 הראשונים שיצליחו יעלו לחצי הגמר. האם אתה מוכן לזה, ברמן? מאוד מוכן, אני מתרגש פה לפני ליל מטאורים. למה? בגלל שאנחנו הולכים לראות כוכבים נופלים? לא, אני פשוט נורא מתרגש מליל מטאורים. אתה שוכב על הגב, מביט לשמיים, מבקש משאלות, וזה קורה. דנה, תזניקי אותם בבקשה. והסלב שלנו נראים במצב רוח טוב, עוד לא החלטתי מה יותר עצוב, זה שחצי מהם כבר היו פה רוקדים עם כוכבים, או זה שהחצי השני ימשיך מכאן לרוקדים עם כוכבים? יובל, אני צלוב בגללך, יובל! ממש בטוח שאנחנו נראה אותם רוקדים יפה יפה על הפורפרה. ספיישל הסלבס הגדול של וייפאוט מגיע לשלב רבע הגמר. ונובלמן לא מחכה שנייה וכבר הוא במים. מייקל לואיס מיד אחריו, גם מוצא את עצמו במים? אם היא מנסה גם כן וגם היא במים. זו פתיחה מהירה לרבע הגמר, הנה יובל המבולבל יובל נפל! תגיד, כמה פעמים שיובל שמע את החיקוי הזה בחיים שלו? יותר מדי, אני בטוח. בינתיים נדב דופק יופי של נפילה. והנה מייקל לואיס מנסה שוב ושוב הוא במים. אם מייקל נפל, אז מה אני? מה זאת אומרת, מה את? את הפרזנטורית של הפאוור קאפל בישראל. אם אנחנו נייצג את הפאוור קאפל, אין יותר פאוור קאפל לא בישראל ולא באינדונזיה. בינתיים מרחב מנסה להציל את הגבריות שלו שאיבד במוקדמות. הוא מנסה להציל את הצלעות שעוד נשארו לו. תודה לאל שיובל עדיין בריא ושלם. אבל הנה יובל מנסה שוב, ושוב הוא במים. איזה מזל, לא קרה לו כלום, זה רק מים. רגע, ושים לב איזו ריצה דופק לנו מייקל לואיס. ויש לנו מתמודד ראשון בחצי הגמר. וואנה, איך מייקל עושה את זה בקלילות? כאילו אין לו מום בלב.
אבל רק בכאילו. רק בכאילו. בוא אליי כבר, נו בוא! וכבר אפשר לקלוט את הגעגועים של מרחב ולמייקל, בטח. אתה מוכן להסביר לי מה הולך שם? שאני יכול להסביר לך בינתיים שמרחב שוב נפל. ועל מה יובל חושב עכשיו? לא חושב עכשיו על כלום, הוא גמור. מה אתה צוחק? זה אסון מה שקורה פה. פילי ברמן זה יכול לעשות לו רק טוב. הנה קימי בוסי, שמצא שיטה חדשה להצרת היקפים. והנה מרחב מואר מנסה שוב להפיל, הוא מצליח! טוב, אני חייב להבין מה קורה בין מרחב ומייקל. כמה פעמים אמרנו לך, ברמן, מה שקורה בווייפאוט נשאר בווייפאוט. אל תגיד לי שזה לא מסקרן אותך. הנה התסריטאי דרור נובלמן מנסה לעשות טוויסט בעלילה. הוא ייאלץ להתפשר על טוויסט בצלעות. זה להתאבד, כמו ערבי, קדימה. מי האידיוט שיקשיב לטיפים של מייקל? הייתי צריך לנחש. ומרטין ראש בומבילה מנסה שוב, ושוב הוא במים. וקימי מנסה שוב להפיל למרכז, תופסת את המזרון ו... לא. תגיד, אתה חושב שאבא שלה מרחם עליה? לא נראה לי, מבחינתו היא שוחה בתוך קוקטייל, הלגונה הכחולה. ובזמן שאתה מזכיר לנו משקאות משנות ה-80, מרטין ראש בומבילה דופק ריצה וגם הוא בחצי הגמר. והנה נדב אבקסיס מנסה להצטרף אליהם. נדב לא כל כך מבין את ז'אנר בדיחות ההפוך על הפוך, נכון? למה, אתה מבין את הז'אנר הקומדיאנט ברמן? לא כל כך, האמת שזה לא משנה, כי יובל העפיל לחצי הגמר! תגיד לי, מה זה? מה יובל עושה למרחב? יכול להיות שיובל המבולבל נהפך ליובל המבולבל מינית? ליד מייקל לואיס, מי לא נהיה מבולבל מינית? רגע, אני אמרתי את זה בקול עכשיו? כן. תביאו לי נפילה טובה, נפילה טובה, נפילה... הנה קימי בוסי חוטפת את המחוג ושוב היא במים. אין ספק שקימי מתמידה אחרי הצרת היקפים, עכשיו היא עושה קטנת חזה? תודה לך, דוקטור קליין. בינתיים התסריטאי דרור נובלמן מסדר לעצמו מקום בחצי הגמר. 5 מתמודדים כבר בחצי הגמר, מי יצטרף אליהם עכשיו? האם זה יהיה הילי אלון? לא! זה יהיה נדב אבוקסיס? כן! תגיד לי, מה הולך שם במרכז של הפורפרה? יכול להיות שגם נדב אבוקסיס מבולבל מינית? ויש לנו 6 לחצי הגמר. וביחד הם יוצרים פסל אנושי מוזר מאוד. זה היה רבע גמר, לא רע בכלל. למה אתה לא שמח, ברמן? כי כל כך הרבה הורים שונאים אותי עכשיו. למה? למה? כי במקום שהילדים שלהם כבר יהיו במיטות, הם עושים להם את המוות שיתנו להם לראות את יובל המבולבל בחצי הגמר. גם, ולמה עוד הם שונאים אותך? הצליל הזה. אנחנו ממשיכים משלב חצי הגמר, שם נפגוש את יובל המבולבל, מייקל לואיס, דרור נובלמן, מרטין אומנסקי, מרחב מואר ונדב אבקסיס. אתה עדיין כועס? בואו נראה מה מחכה להם בחצי הגמר. הדרך אל הגמר עוברת דרך מסלול דו-ראשי. זה מתחיל במסחטה שתסחט את הסלבס לקצה גבול היכולת ולשני הכיוונים. אחר כך הם ינסו להגיע לקרוסלה, שתמשיך לסחרר אותם. הם יעברו דרך הרוגטקה, ואז ימשיכו אל מבוך הבפלות האדומות המתהפכות. מי שעובר אותה מגיע אל הכרית, ממנה הוא יקפוץ אל עמדת הסיום. המפורסמים הנותרים יעשו את המסלול מחדש, הפעם דרך מבוך החביות, ככה עד שיהיו לנו 3 פיינליסטים. זה נראה לך מספיק אכזרי בשבילם? רק להיות קשור ליובל המבולבל במסחטה נשמע לי מספיק אכזרי בשבילם. נכון, האמת שאתה צודק. למרות שנראה לי שיש שם 2 שמאוד נהנים מזה, שהם קשורים אחד לשני. תראה, דנה, מה קורה בין מרחב למייקל? היוש. היי מרחב, מה העניינים? נהדר. אני עוברת ליד האוהל שלכם, ואני שומעת אתכם מקניטים אחד את השני, נלחמים אחד בשני, ממש תחרות רצינית. לא, איזה לא, אני ומייקל רק רוצים בהצלחתנו שלנו, של שנינו. מייקל, אני מאחל לך הצלחה. איזה מתוקים. ממש. בוא נשמע מה יש למייקל להגיד. מייקל, מה העניינים? לא יודע. יש עליך הרבה לחץ? אתה יודע, כולם פה שמו עליך כסף. לא יודע. איך הבטן? הרבה פרפרים? לא יודע. הריבועים בבטן משקשקים? לא יודע. יש איזו אסטרטגיה מיוחדת? לא יודע.
אולי תעשה קלטת ילדים בספרדית? הולה, ניניוס, אסטה יובל אל מבול, בלוס, גלובו רוחו, גלובו בלנקו, גלובו גרנדה, גלובו פיקיטו, פיקיטו. דווקא זה לא רעיון כזה רע להפיק קלטת של יובל המבולבל בספרדית. עזוב אותי מיובל המבולבל, אני רוצה קלטת של מייקל ומרחב. כן, אבל מה הקשר בינם לבין... הבנתי, אתה רוצה קלטת של מייקל ומרחב. דנאלה, תפעילי את המסחטה. והמסחטה מתחילה לעבוד. דווקא מרעש הם עושים. מה יכול להיות יותר גרוע מלהיות קשור במסחטה? להיות קשור במסחטה עם יובל המבולבל? הוא שם. נכון. אז להיות קשור במסחטה עם יובל המבולבל? הוא שם. לא משנה, עזוב. הנה המסחטה נעצרת. והידוענים שלנו מתחילים ללכת לכיוון הקרוסלה, שמרחב ומייקל מזנקים קדימה. נדב אבוקסיס ויובל המבולבל בעקבותיהם. ומרטין ודרור מאחור עם הבאה שמשדרת איך לעזאזל הצלחנו להסתנן לספיישל סלבס. מרחב עובר ראשון את ערוגת קו וקורא למייקל. הזוגיות הזאת מתחילה לרגש אותי. תשמע, בזמן שאתה מתרגש ממרחב ומייקל, יובל לא מצליח לעלות אפילו על הקרוסלה. יאללה, יובל! והנה גם הוא וגם מרחב מספיקים להתרסק על הבפלות המתהפכות. במקרה שלהם לא רק הבפלות מתהפכות? אבל מרחב מתאושש, מתחיל לדלג בין הבפלות במהירות. מייקל לואיס בעקבותיו, אבל עושה רושם שזה לא יעזור לו. מרחב עובר את הבפלה האחרונה, כל מה שהוא צריך זה לקפוץ אל נקודת הסיום, וזה בדיוק מה שהוא עושה, ויש לנו אלוף באגרוף בגמר. אין לי אוויר! תשמע, קיסוס, עם כל זה שצחקנו עליו בתחילת התוכנית, אפשר להגיד שמרחב מואר קיבל את הגבריות שלו בחזרה. אם הוא ייקח איתו את מייקל לואיס, אז בכלל... תגיד, מה יש לך? אתה פשוט מקנא, אה? ממש לא, ברמן, אני הכי מפרגן. קלטתי את זה, אתה אוכל את עצמך מבפנים, תכלס, אני נהנה מזה מאוד. יאללה, דנה, תפעיל את המסחטה. מה זה, למה אמרתי ראש בומבי לפרש? לא יודע, אולי המסחטה סחררה אותו יותר מדי? והמסחטה כבר סוחטת את מי שנשאר. אוי, עונתיו, בואי. אבל עושה קולות של מישהו שתכף מצטרף אל מרטין. פעם האחרונה שראיתי כל כך הרבה ידוענים סובלים הייתה לדעתי בהופעה האקוסטית של מיכל אמדורסקי. מסכנים. כן. והמסחטה מפסיקה לעבוד, מייקל לא נח לרגע ורץ אל עבר הקרוסלה. כשכל מה שהוא רוצה זה להגיע אל זרועותיו של מרחב. מייקל עובר את ערוגת קו בלי בעיה, כשנדב אבוקסיס בעקבותיו. יכול להיות שגם הוא רוצה להיות בזרועותיו של מרחב? לא, מה פתאום? מייקל קופץ אל החבית הראשונה. איזה טעות, למה הוא עושה את זה לעצמו? בינתיים יובל עובר את ערוגת קו בזמן שמייקל כבר על החבית השנייה. רגע, הוא נעמד, אולי הוא בחר בטקטיקה אחרת? לא. עונה רשמית, מייקל במצב מקושקשת. שימו לב אבל נדב אבוקסיס שנצמד אל מייקל. כרגע אי אפשר לשים לב לכלום חוץ מלמייקל לואיס שמסרס את עצמו. אפילו לדנה קשה לצפות בתמונות האלה. וגם לנדב אבוקסיס שהנה מחליק לו מהחבית. ומייקל קופץ לחבית האחרונה ו... לא! תגיד, יכול להיות שהוא עושה את זה בשביל מרחב? בטח לא עושה את זה בשבילי. ומייקל לואיס דופק יופי של זינוק על נקודת הסיום, ויש לנו זוג בהתהוות בגמר. וואו, תראה איזה זינוק מדהים מייקל דפק פה. שכח מאר ג'ורדן, קבל את אר לואיס. ממש. תגיד, אתה חושב שהוא יהיה בסדר? אני לא יודע. אבל הנה, המעריצות המודאגות שלו שלחו לו חבילה. תיזהר, כיסוס זה שביר. אוי, הלכה למייקל לואיס החבילה. והמסחטה מתחילה לעבוד בפעם השלישית. איזה מסכן יובל המבולבל. ככה פחות או יותר נראה כוכב ילדים אחרי 100 הופעות בחנוכה. ככה פחות או יותר נראה הורה אחרי חנוכה. והמסחטה מפסיקה לעבוד. דרור ויובל מתחילים לרוץ לכיוון הקרוסלה. בזמן שנדב אבוקסיס כנראה מוציא את כל החומר שאסף למופע החדש שלו. בינתיים יובל עובר את הרוגטקה, דרור בעקבותיו. מי מהם מצטרף אל מייקל ומרחב? תראה אותם. האמת ממש נוגע ללב. אבל שים לב ליובל המבולבל שכבר נמצא על הבפלות, מתקדם בקצב לא רע בכלל. דרור נובלמן מנסה לצמצם את הפער, אבל יש מצב שזה מאוחר מדי. שכל מה שיובל צריך לעשות זה לעבור עוד 2 בפלות ו... לא! עכשיו יש לדרור הזדמנות לגנוב את ההצגה כמו שהוא תמיד אוהב. כל מה שדרור צריך לעשות בשביל להיות הצלע השלישית במשולש האהבה הביזארי הזה, זה פשוט לעבור את הבפלות שנשארו. ודרור קופץ אל נקודת הסיום ו... איי!
גם הוא וגם יובל נופלים, מה שנותן לנדב אבוקסיס הזדמנות בלעדית להגיע אל הגמר. נדב עובר את הוואפלה הראשונה, מגיע אל השנייה, הוא קצת מסוחרר, מסתבך קצת. וזה עלול לעלות לו ביוקר, בזמן שיובל המבולבל עוקף אותו בסיבוב ורץ קדימה. האמת שנדב נראה יותר מבולבל מיובל המבולבל, מה שנותן ליובל זמן לקחת אוויר ולעבור בלי בעיות את הוואפלות שנשארו. ויובל קופץ לנקודת הסיום, ויובל המבולבל בגמר. וגם אם לפעמים הדרך לא קלה, קשה להתקדם באש מכשול בכל פינה. בתוך תוכי יש קול קטן שלי תמיד אומר, להמשיך ולא לוותר. צחוק צחוק, אבל יובל המבולבל שיחק אותה. לגמרי. וגם הנאום שהוא דפק היה ממש מרגש. מה קורה לך, ברמן? ברצינות, אני רוצה שתסביר לי. כמעט בוכה לי מאיזה נאום מטופש של איש עם קול מוזר. מה? אז לגמר הסלב שלנו העפילו מרחב מואר, מייקל לואיס ויובל המבולבל. מה? אבל עכשיו הגיע הזמן להעניק את פרס בומבילת הזהב, ולהענקת הפרס אני מתכבד להזמין את אביעד קיסוס ומסעודה משדרות. אהלן. תודה רבה, ערב טוב מסעודה, אתה נראה נהדר. תודה רבה. היו לנו הרבה נפילות נהדרות הערב, אבל רק אחת תיקח את בומבילת הזהב, והמועמדים הם דרור נובלמן, מושי גלאמין, קארין לוי, מרטין אומנסקי והילי אלון. והזוכה בפרס בומבילת הזהב, הילי ילון! הילי לא יכלה להגיע כי המאבטחים לא זיהו אותה בכניסה לאולפן, אבל אנחנו ניקח את הפרס בשמה. מזל טוב הילי אלון, הנפילה הזאת הייתה שווה את זה. עכשיו הגיע הזמן לראות מה מחכה לשלושת הסלבים שלנו בזירת הווייפאוט. שלושת הפיינליסטים שלנו יתחילו בראש המשגר בירידה צלולה אל תוך הזירה. משם הם יסחו אל מפל המים הגועש שלנו, אותו הם יצטרכו לטפס, כשבדרך ישטוף אותם גל כתום של 5,000 ליטר. שם הם יעברו על הקורה ויגיעו אל מבוך המחוג המשוגע. אחריו מחכות להם הטסות המסתובבות. המתמודדים צריכים לעבור את הטסות, להגיע לנקודת הסיום וללחוץ על הבאזר שיעצור את השעון. מה נראה לך יותר מלחיץ אותם, המפל או המחוג המשוגע? לפי דעתי הם יותר לחוצים מהטיסה חזרה לארץ עם יובל המבולבל. אז אם כבר הזכרת את יובל, הוא נמצא ליד דנה בעמדת הרעיונות, בוא נשמע מה יש לו להגיד לה. יובל המבולבל. אני פה. גם את פה. כולנו פה. יש לו קינים. אני מאוד מתרגשת שאתה פה, ואני מאוד אשמח אם אתה תנצח. הגעתי לגמר לצד מייקל לואיס, הרקולס, מרחב מואר, רוקי 4 ויובל המבולבל, הליצן הקטן. ויאללה, קדימה, בוא, אני רוצה כבר לקפוץ לבריכה, לעשות את הראשוני, להרגיש את המים, לקפוץ על הדבר הזה, לעשות דוש. יאללה, תן בראש. קדימה, לוחם האור יוצא לדרך. ויובל המבולבל משוגר אל תוך הזירה. הוא נוחת בנחיתה מושלמת לא רחוק מהמפל, מתחיל לשחות לכיוונו. יובל מצליח לעלות די בקלות על המפל, הוא מתחיל לטפס אל עבר הקצה שלו. מה, ברמן, זו פתיחה לא רעה בכלל בשביל יובל. ובדיוק איך שאמרת את זה, גלפנטה שוטף את יובל ומעיף אותו אחורה. מה זה, אבל החיוך לא יורד לו מהפרצוף. תשמע, הגל הזה עשה לו שטיפה עצבנית. היו פה כל כך הרבה מתמודדים שפרשו כבר בשלב הזה, אבל יובל שלנו לא נשבר. בוא'נה, איזה מסכן, הוא נראה גמור, מתנשף בכבדות, אין לו כבר קול. פעם לא היה לו קול. יובל מנסה שוב לטפש את המפל, אבל הוא שוב מחליק. יובל המבולבל הוא עכשיו יובל המתוסכל. גם העקיצות שלך לא שוברות אותו, ויובל שוב מטפס על המפל, והפעם הוא גם מצליח. עכשיו יובל צריך לעבור את הקורה. אני מציע לו למהר, בזבז הרבה זמן בנפילות. יובל מצליח לעבור את הקורה, אבל הוא נראה גמור, הוא נראה גמור, והוא רק באמצע הדרך. עכשיו הוא צריך לעבור את המחוג המשוגע. וזה בדיוק מה שהוא מתחיל לעשות, לא מאמין, יובל המבולבל חטף בלון כחול בראש. כן, זה כמו לראות את שלמה ארצי הולך לאיבוד דרך מרפסת. אחרי הבלון הזה, יובל נראה כמו מישהו שצריך בלון חמצן. והוא כבר מוכן לניסיון השני שלו לעבור את המחוג. אז יובל יוצא לדרך שוב, ושוב נתקל בבלון הכחול, אבל הפעם הוא לא נופל. אפילו לא כבר נמאס מבלונים. אז
בגלל הנפילה השנייה במחוג, לפי חוקי המשחק, מותר לו עכשיו לסחוט אל הטסות המסתובבות. מה שיקח ממנו עוד כמה שניות והרבה אנרגיה. עכשיו כל מה שהוא צריך לעשות זה לעבור את 3 הטסות ולהגיע אל הבאזר. זה נשמע פשוט, אבל זה ממש לא, בטח כשנופלים עליך מפלי מים מלמעלה. יובל לוקח אוויר, קופץ, מצליח להגיע אל הטסה הראשונה. יובל נעמד, מתאפס על עצמו קצת, וקופץ. איי, איי, איי. מה, אפשר לצחוק עליו כמה שאתה רוצה, אבל יובל נותן כאן הופעה הירואית. לגמרי ברמן, למרות שהנפילה הזאת מאוד עוזרת למייקל למרחב. ויובל כבר מוכן לקפוץ אל הטסה הראשונה. קופץ, הוא מצליח. יובל שוב נעמד, מסתכל טוב טוב. ואיזו קפיצה הוא דופק עכשיו. הוא קפץ כל כך רחוק עכשיו עד שהוא כמעט עבר מעל הטסה. הנה הוא לא מבזבז זמן והוא מגיע אל הטסה השלישית. עכשיו הוא רק צריך לקפוץ אל הבאזר והוא מסיים את המסלול. וזה מה שהוא עושה עכשיו רק שיגע בבאזר. ויובל המבולבל מסיים את הזירה בזמן של 15 דקות 29 שניות. יובל המבולבל כבר סיים את חלקו, מרחב מואר ומייקל לואיס נכנסים לזירת הווייפאוט. כל זה קורה מיד אחרי הפרסומות. אלוף הווייפאוט השבועי יזכה ב50,000 שקלים, מתנת? אסבול של פנטה. Never say no to fun. למד-מם, חברה שדרכה מוצאים עבודה. למד-מם, עולם של כוח אדם. חזרתם לווייפאוט ישראל, הגמר של ספיישל הסלבס נמשך. ועכשיו הגענו לדבר האמיתי, מייקל נגד מרחב, והראשון שילך לזירה הוא מרחב. בוא נסחר בדרך שלו לגמר. מייקל, תעשה לי ילד! במוקדמות מרחב עשה לעצמו בושות בפיצוצייה, אבל החזיר מעט מהכבוד האבוד בפורפרה. את חצי הגמר מרחב כבר לקח בהליכה, וסיים בזרועותיו של מייקל לואיס. אז זאת הייתה דרכו הרומנטית, יש לומר, של מרחב אל הגמר. בוא נשמע מה יש לו להגיד לדנה. מייקל, איפה אתה? לא מבינה, מה הקטע הזה? מה, אתם זוג? קודם כל הבטחתי לקנות לו טבעת, הוא מזכייה פה. אז אני אקנה לו טבעת, הוא ביקש ממני טבעת, אני אביא לו, ואז הוא יעשה לי ילד, כמו שהתחלנו. גאוני. אין לי הרבה מה להגיד, אני סתם קובר לעצמי פה בור שהשתמשו בזה כל כך בעריכה כנגדי. אתה מוכן להגיד לי מי הולך לנצח, בבקשה? האיש הטוב ביותר והיותר נמוך. הטוב והנמוך ינצח. יכול להיות שהוא חושב שיובל הולך לנצח אותם? לא יודע, אני עדיין בהלם מהכאפה שדנה הביאה למרחב. לא עושים דברים כאלה. טוב, יכול להיות שזה בדיוק מה שמרחב צריך כדי לאפס את עצמו. הנה הוא כבר מוכן במשגר, בוא נראה איך ילך לו בזירה. שמע ישראל, אני הולך למות. מרחב משוגר אל הזירה. הוא נוחת נחיתה רכה, הוא מתחיל לשחות לכיוון המשגר. למה הוא עושה את זה? לא יודע, כנראה הוא חטף יותר מדי אגרופים בראש. אוי, הנה הוא מתאפס על עצמו והוא כבר עולה על המפל. מרחב פותח בריצה מטורפת, אבל הנה מגיע גל שסוחף אותו חזרה אל הבריכה. אני מזכיר לכם שהבן אדם מתאגרף. אם יש משהו שהוא מתאמן עליו כל החיים זה לא ליפול מהרגליים. כן, מעניין על יובל המבולבל יש להגיד על זה. גם אני נפלתי, אז מה? זה לא פייר. מרחב מתאושש, מטפס במהירות את המפל. הנה הוא הגיע, עכשיו הוא צריך רק לעבור את הקורה. לא רק שזה נדיר לראות מתאגרף נופל מהרגליים, זה גם נדיר לראות אותו עם פחד כזה בעיניים. ודווקא בקורה המרחב נראה מאוסס. יכול להיות שהוא משלם את מחיר הרומני מייקל. יכול להיות, ויכול להיות שיוכל לשלם את המחיר בעזרת ה50,000 שקל שהוא ישיג. בסך הכל יש למרחב זמן לא רע, אבל נפילה אחת יכולה לסבך אותו לגמרי. הוא יצא אחרי האדום. אחרי האדום הבא. תראה איזה יופי של פרשנות, יובל אשכרה יכול להחליף אותך. אחרי האדום הבא. אולי באמת שהוא יחליף אותי. לא, אל תיעלב מזה, כן? לא, בסדר. אחרי האדום הבא. מרחב יוצא לדרך, מתחמק מהבלון הכחול, אבל המחוג המשוגע דולק בעקבותיו. מרחב מגביר מהירות, קופץ אל הטסה ומצליח להגיע אליה. אפילו דנה והמנחה החדש מתפעלים מהקפיצה. שמתי לב. ומרחב כבר קופץ לו על הטסה הראשונה. נעמד, מכוון את עצמו, קופץ לטסה השנייה ונופל! גם לי זה קרה. המנחה החדש נראה מבסוט ובצדק, זה משפר בהרבה את הסיכויים שלו לקחת את הגמר. והנה מרחב שוב קופץ אל הטסה הראשונה. נעמד, לוקח אוויר, קופץ ושוב נופל!
לא קל, חבר'ה, מה אתם חושבים לכם? מה אתם חושבים לכם? אתם שם בבית, יושבים בסלון, מפצחים גרעינים ואומרים, מה זה? אני הייתי עושה את זה ב7 שניות. אוי, שתרגעה כבר. הסיבוב השלישי של מרחב נגד הטסות יוצא לדרך. מרחב מדלג לטסה הראשונה. הוא לוקח אוויר, הוא מנסה לזנק על הטסה השנייה. וגם לשחרר כמה קללות מיותרות בדרך. אמא, סליחה שאני מדבר לא יפה. מרחב חייב למהר, אין לו זמן בכלל. והנה הוא גם מצליח לזנק על הטסה השלישית, ויש לו פחות מ10 שניות בשביל להגיע אל הבאזר. והוא מצליח לעשות את זה. מרחב מואר גובר על יובל המבולבל ממש בשנייה האחרונה. מרחב מסיים את המסלול בזמן של 2 שניות פחות מיובל המבולבל. עכשיו הכל תלוי במייקל לואיס. בואו נזכר בדרך שלו אל הגמר. מייקל לואיס התחיל את היום עם ההצהרה. מרחב! קודם כל טבעת. ועבר את המוקדמות בלי בעיות. את הפורפרה הוא כבש בסערה, והקריב את עצמו בחביות בחצי הגמר. תגיד, אתה חושב שמייקל יתאושש מחצי הגמר? אני לא בטוח. דנה, תבררי מה שלום מייקל. מייקל לואיס? טוב, האמת היא שאני עדיין בשוק מהסצנה שראיתי פה לפני שנייה. למה בשוק? לא יודע, תראה, מרחב פה הביע את רגשותיו אליך. אמר שיהיו לכם ילדים מאוד יפים ביחד. זה הדדי. הילדים שלך ושל מרחב יראו קלטות של יובל כשהם יגדלו? טוב. בעיקרון מייקל היה אמור לקחת את הגמר בהליכה, אבל כמו שזה נראה, גם ללכת קשה לו. זה נכון. מי יקנה למי טבעת? מרחב למייקל או מייקל למרחב? את זה נגלה עכשיו. ומייקל לואיס משוגר על הזירה. הוא נוחת קצת רחוק מהמפל, אבל תראה איזה שחייה עצבנית הוא דופק לנו עכשיו. מייקל מגיע למפל, הוא מצליח לעלות עליו בלי בעיה. מה אתה אומר, הוא יתגבר על הגל? כל מי שהתחרה כאן, נראה לי שמייקל הוא היחידי שיכול להתגבר על הגל. אוי, תשמע, אני חושב שזה היה הגל הכי קטלני שאני ראיתי כאן הערב, אם לא אי פעם. לא, אבל מייקל הוא מייקל, הוא מתאושש, הוא מתחיל לטפס שוב את המפל. אני לא רוצה לפרשן, אבל מייקל לוקח בגדול. מייקל מחליק שוב בקצה המפל, אבל הוא מתאושש, הוא מתקדם אל עבר הקורה. תנשום, אחי, תנשום. מייקל מתחיל ללכת על הקורה, מחשב כל צעד. על מי אני עובד? תגיד לי, מה לא ולחישובים? זכר במילותיו של חיים נחמן ביאליק, נד נד. שיר שנכתב עליך, לא? בכלל לא היה צריך את זה, הוא יכל בצד אחד לעבור את זה. והנה מייקל מגיע למחוג המשוגע, הוא מנסה למצוא את הטיימינג המושלם לצאת לדרך. צמוד, הוא מגיע צמוד, יפה. והנה הוא יוצא לדרך ו... אוי, זה כאב. אני לא יודע מי נכנס יותר חזק במי, מייקל במחוג או המחוג במייקל. ואיזה יופי של סאונד המחוג הוציא ממייקל. ומייקל כבר מוכן לניסיון השני שלו, בוא נראה מה הוא יעשה הפעם. מייקל מקבל עידוד מהחבר, ווואו, מה זה היה? אין לי מושג, אבל אנחנו תכף נקבל שידור חוזר של זה. בינתיים מייקל דופק ריצה של הלייב בזמן שהבלונים של המחוג מציקים לו, אבל הוא בסופו של דבר מצליח להגיע אל הטסות. כל הכבוד. תראה איזה קפיצה, בחור כל כך גדול וקל כאיילה. לדעתי זו פעם ראשונה בהיסטוריה של וייפאוט שעשו את זה. אנחנו כבר ראינו אותו הולך באוויר ועכשיו הוא עושה את זה שוב. בינתיים מייקל כבר קופץ אל הטסה הראשונה. האם הוא יצליח איפה שקודמיו נכשלו ויגיע אל הטסה השנייה? כן! מייקל לא מבזבז זמן וקופץ בהצלחה אל הטסה השלישית. מייקל מרגיש שהוא על הגל, קופץ אל נקודת הסיום, לוחץ על הבאזר, ויש לנו אלוף וייפאוט להערב! זה מלך. אז מייקל לואיס הוא אלוף ספיישל הסלב של וייפאוט, והוא לוקח איתו גם 50,000 שקל. מזל טוב. כשרוחות קרות יסתובבו בחוץ, אשלח בך חמה. אני רוצה להודות לכל הידוענים שהתארחו כאן הערב, וגם לך, מסעודה, שהכרת כל ידוען שאני הצלחתי להביא לפה. תודה רבה, טל ברמן, ותודה רבה איך קוראים לך? נו! אנחנו נתראה כאן בשבוע הבא. אנחנו מזמינים אתכם להמשיך ולשחק במשחק וייפאוט בנן ה-10 כל הקיץ, ובסופו אחד מכם יזכה בטיול אקסטרים זוגי מטורף וכתום בפריז. מתנת F-בול של פנטה. Never say no to fun.